יואו, מה קורה צופים? פה גיל ושקד, אנחנו נראה לכם טעימה מעולם הכלבים. כן. כלבים. יאללה, גיל, בוא. הנה הכלב הראשון, שרמנדר. שם. גיל, זו שנייה. אתם יודעים מה קורה? הנה, זה ג'וניור, אלה הכלבים של גיל. זה שתי הכלבים של גיל, כאילו. יש לי גם שתי כלבים. אחד בן, אחד בת, אבל גיל שניהם בנים. כי שניהם גברים, יואו. כן, רק הטובים, רק הגברים טובים, רק הגברים טובים, יפה. ורק מה? קיצר, רק הג'וניורים טובים, רק השחורים טובים, רק אתה! אתה גזען. קיצר, עכשיו שימו לב שהכלב הזה הולך לפוצץ אותו. שימו לב. יאללה, אוקיי, לא קוראים זוניור לפחות לבוא, ולא קוראים צ'ייסר לפחות. עכשיו שימו לב שצ'ייסר הוא כוכב. גיל, צלם אותי, גיל צלם. צ'ייסר הוא כוכב על. שימו לב. זה גם פרצות מתוק. שימו לב מה צ'ייסר יכול לעשות, אוקיי? תסתכלו, הוא עומד לעשות את הדבר הבא. 3, 2, 1. הם התחילו למשחק. לא! יואו, איזה משחק מגניב. משחק שאחרי פיצוץ של אש. Ready, go! יאללה, אנחנו נעשה סיבוב אחד. גו! פייט! אני מאמן את ג'וניור. אני מאמין, אפילו לא, אין להם. הלאה, והם עושים פה דו-קרב. שם $200 על ג'וניור. תן לו בשמאלית. לא! עכשיו הם הופכים לסופר סייאני 4. סופר סייאני! הכי חזק. כדי טוב, יאללה, זה כל היום. יאללה, ביי צופים, ויאללה, ביי!